して。Up. Ezt valami sírdobál, és ráhalka. Up. Csak, up. Shift. זה תמונה מצלמה. שק, שב. אני עד שנייה. עד שנייה. ג'וק, ג'וק. תביא את השלט. תביא את השלט. לך תביא את השלט. תעשה בעריכה. לא. שב. צ'אק, בוא. כך. רק מחכה לגוונת שלו. שיגעת אותו, זהו. אתה לא תהנה? כן. הוא נראה לי בולס הכל על הכלב הזה. אתם פשוט להריח את התאנה ואת זה, את ביחד כאילו. עשינו את הגבינה ליד האב ואת התאנה בפה. יש בפני לב? מה יש בזה? אשל, גיל, 3%.
או חצי כאילו, או גבינה צהובה. את הגבינה בטח. יאללה, בוא נבדוק. אני אומר דווקא תש. כן. בשביל האימור. אני שם אחד כאן. האם? אני שם אחד כאן. צ'אק, מה אתה לוקח? קח, צ'אק. קח, מה זה? צ'אק, מה זה? קח. צ'אק, אתה לא רעב? לא מבין מה קורה פה. איך יכול להיות שם? קח צ'אק, זה בסדר? קח, לך. נראה לי הוא לא קלט את זה בכלל. קח, אני בטח שהוא קלט. מה נראה? הוא קלט את זה עוד מרגע שהרמתי את זה. צ'אק, קח, קח. איך קח, קח. תבוא ממש לזה, תעשה לו ככה, זהו... לא, אני לא אתן, כי אז... השאלה זה מה? שים אותם אבל אחד יד השני, ממש. פשוט. מה שיבחר. פשוט, בוא, הוא מבין שאנחנו מסתכלים עליו. נו, פה הוא לא מבין מה קורה פה. הוא הריח את זה כבר מזמן, מה נראה לך? כן. הוא כבר עוד שנייה מזלחי, אתה לא רואה. טוב, צ'אק. מה קורה לך? הוא יודע שאנחנו מסתלבטים עליו משפחה. נו, אבל שיוכל, הנה יש שם אוכל, רק מחכה לו. הוא לא מבין, הוא חושב. כן. מה, ככה? מה פתפחים לא עושה ככה? ככה, בקלות. הנה, ראית? הוא לא מבין מה קורה. קח, קח. שימו את זה אולי ליד הקערה של הברזל, מה זה יבין. מה, הוא מבין. הוא לא מבין מה קורה, אבל... אוי, הנה הוא קלט. נו? הוא לא מבין אותך, למה אתה שם? תבוא לכאן, אני אסתכל עליו. נו, מה יש לו, תגיד לי? לא מבין. אם אנחנו נלך... אין לך את הגבינה. אחי, אחרי זה גם ייקח את האש, מה אתה חושב? רגע, רגע, בוא נראה אם הוא גם הולך לאשל. צ'וקה! בוא, צ'אק. רגע, רגע. צ'אק, תסתכל עליי. צ'אק.